אישה מסוימת מבני ברק נהגה ללכת בפאה נוכרית כמו כל בנות משפחתה. אולם באחד הימים התעורר בה רוח טהורה והרגישה כי בכיסוי הפאה מרמה היא את עצמה. מיד זרקה את הפאה והחליפה למטפחת כדת, וזאת למרות שכל אחיותיה בקרובותיה כולן הולכות בפאות נוכריות. באותה תקופה הופיעה סבתא שלה בחלום לשניים מן הנכדות ואמרה להן בזה הלשון: רק מהנכדה הזו עם המטפחת יש לי נחת רוח בשמיים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.